תגידו, גם אתם מרגישים את המועקה הזו? מאז שנכנסנו למצב הזה, לפעמים זה מרגיש אי אפשר לנשום. אז חשוב שתדעו, זה טבעי. כולנו חווים חרדות לא פשוטות, וקוצר נשימה הוא אחד מהסימנים הנפוצים ביותר המעידים על חרדה. בזמן התקף חרדה, הגוף שלנו מפעיל את כל מערכות ההגנה שלו במפתיע, כדי לשמור עלינו מפני סכנות שלמעשה לא מוחשיות. מכאן תחושת קוצר הנשימה ושאר הסימנים הפיזיים שאנחנו מרגישים. אז קודם כל זכרו, אתם לא לבד. מה שאתם מרגישים זה דבר שקורה לרבים מאיתנו. אני אומרת לכם, יש לנו כפתור הרגעה בתוכנו שאנחנו ממש יכולים להפעיל אותו. ובפעם הבאה שזה קורה, גם תדעו מה לעשות. כשאתם מרגישים את המת החולה ואת הסטרס מתחיל להתפשט, תעצרו לרגע. תיזכרו בכפתור ואפילו אותו בעזרת הנשימות. נסו לשאוף אוויר דרך האף לארבע שניות, תנו לחמצן למלא את הריאות ותחזיקו את האוויר בפנים למשך עוד ארבע שניות. ואז נשפו והוציאו את האוויר החוצה במשך ארבע שניות נוספות. חזרו על התרגיל לפחות שש פעמים. המתח יפחת ואתם תצליחו להרגיע את עצמכם בעצמכם.